דברים, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', המחנה הציוני, שלום, ערב טוב לך. שלום אמיר, ברכות קודם כל. תודה רבה. גם כבאר שבעית, גם באר שבעית, זהו, צריך לומר, הרבה מאוד שנים בבאר שבע. וגם כאדומה, אז ברכות פעמיים. אוקיי. למה החרמת את הישיבה היום, שלי? אני לא החרמתי את הישיבה, אני החלטתי אחרי, התכוונתי להגיע, ואז הבנתי שהמשך ההסתה והדברים המאוד קשים שהרצוג אומר כלפי חברי מפלגתו ובהם אני נמשך, וחשבתי שזה יהיה מאוד לא נכון לשפוך שמן על המדורה. עשיתי את זה בשיקול דעת ופשוט כדי להרגיע את הרוחות, לשדר לו שמוטב שיפסיק וינהג כיור המפלגה וכיור האופוזיציה בפועל לפחות, וזה מה שאני מתכוונת לעשות החל מרגע זה. אבל זה אולי המסר שאת התכוונת אליו, אבל לפחות כלפי פנים נדמה שהקרע במחנה הציוני ובמפלגת העבודה ליתר דיוק הוא עובדה קיימת. תראה, אין ספק שיש תחושות מאוד מאוד קשות נוכח השבוע הקשה, המורכב והמשפיל שעברנו. זה הותיר צלקות לא פשוטות, זה גם הותיר אותנו מדממים. ואני יכולה להתחייב לפניך שהחל ממחר את חוזרים למושב החדש, אני מתכוונת לעשות כל שביכולתי כדי לרפא את הפצע הזה ולהחזיר את האופוזיציה לאיזשהו מעמד שבה התחשבו בה כאופוזיציה אמיתית אחרי המכות שספגנו בשבוע שעבר. וגם יש משימה הרבה יותר חשובה, והיא להשיב את האמון לא רק של המצביעים שלנו אלא בכלל של הציבור הרחב בפוליטיקה, אחרי מצגת אינסופית של תככים, מניפולציות ושקרים שהציבור היה חשוף להם, ולהסביר שאפשר גם לעשות פוליטיקה אמיתית לצורך מימוש השקפת עולם. ואפשר לעשות את זה כשהיום, היום, אומר ראש הממשלה שיש עדיין סיכוי לכניסת המחנה הציוני לממשלה? אני לא שמעתי את הדברים האלה, אבל זה נשמע למופרך לחלוטין. ואני בטוחה שאם... היום ראש הממשלה בפתח אני גם משוכנעת שאם הדבר הזה יגיע... יש דבר אחד שמצער אותי בהשתלשלות הדברים, יש הרבה דברים שמצערים אותי, אבל הייתי מאוד רוצה שאותה הצעה מגונה של ראש הממשלה תגיע לישיבת הוועידה, ושוועידת מפלגת העבודה תוריד אותה מסדר היום, ולא שבסופו של יום נתניהו יהיה זה שיבעט אותנו מכל המדרגות ויעדיף את ליברמן על פנינו. אבל מה לעשות, דברים לא מתרחשים במציאות כפי שרוצים שהם יקרו. ככה הייתה לפחות אמירה ערכית וברורה של מפלגת העבודה. לצערי זה לא קרה, ואני מקווה מאוד שמה שאתה אומר לי עכשיו הוא דברים שאינם נכונים. אבל תשובה או התייחסות שלך לטיעון הזה של הרצוג, שעל פניו נשמע מאוד מאוד הגיוני, שכשראש ממשלה קורא לך לנהל מסע ומתן, אתה לא יכול להגיד לו לא. חד משמעית, אני גם ידעתי על קיומו של המסע ומתן בשני טקטים שונים, לא לכל אורך הדרך, כנראה לא ידעתי הכל, ידעתי על זה פעמיים. ואני חושבת שבוודאי שזאת הייתה זכותו לנהל מסע ומתן, אבל כשהוא מקבל הצעה ריקה מתוכן שמורכבת אך ורק מג'ובים, מתפקידו גם לומר לא, ולא לנסות לקדם את ההצעה בכל הכוח. טוב, הוא מדבר גם על יוזמה מדינית מאוד משמעותית שהייתה בבסיס ההצעה הזאת. היו הרבה מאוד דיבורים, אין ספק, שום דבר לא בכתב, הכל על הקרח, ואני משוכנעת אני לא יכולה לזקוף את זה אפילו לזכותי, כי בסופו של דבר ראש הממשלה הוא זה שהעדיף את ליברמן, אבל אני משוכנעת שלו היינו מוצאים את עצמנו היום בממשלה, היינו מתרסקים לחלוטין, ופשוט מאבדים את צלמנו ואת דמותנו, והעובדה שלא נכנסנו, למרות שהייתה מלווה בהשפלה גדולה, היא בכל זאת מהווה איזשהו מקום שאפשר להמשיך ממנו הלאה. אגב, אחרי הסקרים שפורסמו בסוף השבוע, לאן עוד יש להגיע? לאן עוד יש להתרסק? מפלגת העבודה ידעה ימים רעים וימים טובים, ואנחנו מפלגה עם היסטוריה ארוכה, ואני מזכירה לך שכשברק נכנס לממשלת נתניהו, אגב בתנאים הרבה יותר טובים, היו ימים שבהם היינו ארבעה מנדטים בסקרים, והמפלגה הייתה מרוסקת, וכולם אמרו לי, אין לך מפלגה, תפרשי, כל מיני עצות כאלה. והנה, השתקמנו גם מזה, ומוטלת עלינו משימה פשוט להוביל אלטרנטיבה אחרת. אני לא אגיד שפויה, כי אני לא רוצה להכתיר את הצד השני בחוסר שפיות, אבל בפוליטיקה ובדמוקרטיה יש אופוזיציה ויש קואליציה, וכל אחת נלחמת מול הציבור על הרצון לכבוש את השלטון, ומציעה אלטרנטיבה שהיא אידיאולוגית ורעיונית, ולא מנסה כל הזמן לחכות את הקואליציה. אין לזה שחר, אין לזה עתיד.
חייבים לחדד דרך חלופית, וזה לא בושה להיות באופוזיציה, לא בושה. כך בנויים משטרים דמוקרטיים בכל מדינות המערב. אז בואי נדבר לרגע חברת הכנסת יחימוביץ' על ההצעה שמעלה היום, בסוף השבוע ליתר דיוק, חברת הכנסת לבני, שקוראת להקים גוש מרכז שמאל, בעל עקרונות ותוכן משותפים, והציבור הוא זה שיבחר את מנהיגיו בבחירות מקדימות פתוחות. מה עמדתך על ההצעה הזאת? תראה, קודם כל אני מעריכה את הניסיון של ציפי לייצר משהו שיש בו יש, ולא רק אין, וזה באמת סוג של דבר שכולנו מחפשים עכשיו. לגופו של עניין, זאת הצעה שהיא קצת לא ברורה, ואני לא הייתי ממהרת לוותר על מפלגת העבודה. לא ברורה מאיזה אופן? לא, לא ברור מה הכוונה בדיוק. פריימריז פתוחים של מי, מי יבחר במי, באיזו מפלגה מדובר, מי הוא מרכז, מי הוא שמאל, מי נכלל בתוך... אבל בתור רעיון שזורקים אותו לאוויר ומתחילים לדבר עליו, זה רעיון שאפשר לדבר עליו. אני לא הייתי ממהרת לוותר על המפלגות הוותיקות והמסורתיות, כי הניסיון הפוליטי מלמד שיש הרבה מאוד מפלגות שנראות כמו הצלחה מסחררת וענקית, הן קמות, הן מצליחות קדנציה או שתיים, אבל הן נופלות, ובסופו של דבר מפלגות כמו הליכוד וכמו מפלגת העבודה, הן מפלגות שאומנם יש להן צוק איטים לפעמים, גם הליכוד היה 12 מנדטים וישב באופוזיציה לא כל כך מזמן, לפני 10 שנים סך הכל, ויש משהו נכון, אם כי גם יש בעיות בצידו, בלשמור על מסגרת פוליטית קיימת. שוב, יש לזה מגרעות, יש לזה יתרונות, אבל אני בדרך כלל משתדלת שלא לנתץ את הקיים, אלא להפוך אותו ליותר טוב. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה. תודה, ולצידו.